מכאן אנחנו ממשיכים לעניין הבא, הסבב האחרון מול עזה בסוף השבוע, הסתיים כנראה, אבל רבים מתושבי עזה שיודעים שהסבב הבא הוא רק עניין של זמן, סבורים שהממשלה צריכה לעשות יותר כדי לפתור את הבעיה. אנחנו מארחים כאן את עורכת הדין בתיה כהנא דרור, אחת ממארגנות כנס שעוסק בנושא, ואת דביר ססי, פעיל חברתי מסדרות. שלום רב לשניכם, אהלן. אתה פעיל וגם יש לך איזה מיזם שהקמת בימים האחרונים. האמת, קודם כל אני אציין שלא הקמתי את זה לבד, יש איתי חבורה של אנשים אתה גם נדיב. עשו איזה כמעט יוזמה שלהם הרוב, ובחרו להישאר בעילום שם. הנה אנחנו רואים את זה, שזה מה? זה 120 כיסאות. 120 כיסאות שהחלטנו להקים מסדרות, ואמרנו די, לנו נמאס כל היום. לחפש את עצמי הזה מצעם המנהיגים שלנו, שאגב בחרנו אותם ובאחוזים, אני חושב שעוטף עזה, אל תקריא רק את שדרות, את עוטף עזה פלוס הקיבוצים, שיקפו מאוד מאוד את אחוזי ההצבעה בארץ באופן כללי. ואמרנו די, נמאס לנו, עכשיו אנחנו שמים פה את הכנסת בלב שדרות, בלב פארק בשדרות, 120 כיסאות, עם 120 הזמנות אישיות לחברי כנסת, ובואו, תבואו, תשבו איתנו, הייתי שם יום שלם בשמש, חיכיתי שהגיעו חברי כנסת, ואומנם הגיעו מעט מאוד. מי הגיע? הם הגיעו מכל מיני מפלגות, בואי לא ניכנס לזה. אבל הגיעו מכמה מפלגות, ומאוד מאוד שמחתי שהם הגיעו. לא, שמחתי שהם הגיעו. ניכנס. אני מעדיף שלא מפאת כבודם. והגיעו וממש... לא, אז תגיד מי שהגיע, זה דווקא מכבד אותו. הגיעה אורנה ברביבאי, קרין אלהרר גם הגיעה, הגיעו מעוד מפלגות. אנחנו רואים, קרין, כבוד. וממש שמחנו, ואנחנו מעריכים את זה על אף תהום של מחלוקות בינינו. שמחנו לראות אותם, שמחנו שהם הגיעו, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. נולדת בשדרות? כן. ספר לי על סוף השבוע האחרון שם. איפה זה תפס אותך? באופן אישי, סוף השבוע האחרון הייתי מחוץ לשדרות, אבל אני תמיד אומר, מה זה סוף שבוע אחד מול 18 שנה בתוך העיר הזו? מה החוויה הכי שאתה זוכר? אני זוכר, אני אגיד לך, מלפני שנה בדיוק, היינו פה גם בכנסת אגב, באיזה שדולה, וסיפרנו את זה, הייתי בסניף שלי, בני עקיבא בשדרות, והיינו בפעולה, בערב שבת, היינו קרוב ל100 בני נוער, בנים ובנות, בני 14 עד 18, ופתאום התחיל מטח. עכשיו, מטח זה לא כמו היריות וכמו הטילים שהייתי ילד שאני זוכר. מטח זה אומר 10 טילים, אחד אחרי השני, ותוסיפי להם את הבומים של כיפות ברזל, אחד אחרי השני, ותתארי לך בראש עכשיו תמונה של 100 בני נוער רצים וצורכים בתוך מעמד צפוף. זה היה מבחינתי סרט אימה שאני לוקח איתי כאילו לכל החיים מהיום. וזה גם סיפור קטן, מתוך 18 שנה. בתיה כהנא דרור. כן. אז מה, תראי, אנחנו, כל פעם שיש כזה מטח, כל פעם שיש סוף שבוע כזה, או שבוע כזה, אנחנו חוזרים לעסוק בזה, ואז אני בטוחה שתוך כמה ימים זה יישכח. איך אתם משאירים את זה על סדר היום? זה אתגר מאוד מאוד גדול. כן, קודם כל זה מדהים לשמוע את הבחור הצעיר הזה, שבא ואומר, הנה, צריך תוכנית, צריך אסטרטגיה, צריך משהו לטווח ארוך, בהפוגות לפחות. זה דבר כל כך אינטואיטיבי, כל כך ברור, לא צריך להיות מי יודע מה. וזה בעצם הרעיון שמוביל אותנו לכנס שהתקיים ביום חמישי, בעזרת השם, באוניברסיטת תל אביב, בשיתוף המחלקה ליישוב סכסוכים. הרעיון הוא באמת להעביר הצעת חוק שעוסקת בחלופות מדיניות, שנבחנות, אבל לא רק בעת חירום, כשיש מתחים ואז צריכים לברוח וכו', אלא שנבחנת דווקא במצבי הפוגה, אבל בונה אסטרטגיות, מפתחת, תראו, אנחנו אומת ההייטק, אנחנו האומה הכי חכמה בעולם. אבל מה, מעבר לזה, מה זה אומר בפרקטיקה? אני אומרת, קודם כל חשוב להגיד שגם מבקר המדינה בצוק איתן בא ואמר, לא היו חלופות מדיניות, לא נבחנו חלופות מדיניות, תמיד אנחנו תגובתיים. אז בפרקטיקה מדובר על בעצם הצעת חוק שבאה ואומרת, קודם כל להשקיע משאבים בדבר הזה, המשמעות כמובן לפתח, לייצר חלופות מדיניות, דבר שני להשקיע זמן, לדון באופן עקבי וסיסטמטי. הדבר האחרון זה כמובן הבקרה והפיקוח של אזרחי מדינת ישראל, שהדברים האלה נעשים. זה לא, אני אימא לחיילת קרבית, כולנו, אימא עוד אני רוצה לשאול, את אומרת, זה בעצם בסוף מעשה פוליטי. הדבר הזה, הוא מעשה פוליטי. נכון. ואתם, את גם פעילה בארגון שנקרא נשים עושות שלום, ואתם המון שנים מנסות להוביל. לא כל כך הרבה שנים. למה? היה צוק איתן. כן, זה כבר הרבה שנים, ומאז אתם מובילות את זה באמת בנחישות. אבל זה כל הזמן מזוהה עם צד אחד של המפה הפוליטית, ואתם לא מצליחים לשבור את זה. הרי זה צריך להיות אינטרס של כולם. נכון.
אז למה לא מצליחים לשבור את זה? קודם כל, אני מהצד הימני של המפה הפוליטית. אבל זה מזוהה, אם תגידי עכשיו אני אעשה סקר, יגידו זה שמאלנים. יש מישהו שלא רוצה שלום, יש מפלגה שלא רוצה שלום, יש פוליטיקאי שלא חושב שזה הדבר, יש איזו אישה במדינת ישראל. רגע, בתיה, תהייתי רגע, אז אתם 5 שנים פה, אתם גם רוצים להשפיע על דעת הקהל. אז יש פה איזה באג, איך אתם סוגרים את הפער הזה, לצאת מהמקום הזה של שמאל ימין? אני מסכימה. אני חושבת שיש ניחוס של העניין הזה, של השמאל. איכשהו השמאל הוא אבי הקונספט של השלום, והימין הוא אבי הקונספט של ארץ ישראל השלמה. בדיוק את הדבר הזה אנחנו רוצים לשבור. כי אין חולק שזה דבר שמאחד את כל חלקי האזרחים במדינת ישראל, ערבים כיהודים, שמאל כימין. באמת בעניין הזה אין ימין ושמאל. דביר, אתה רואה את זה ככה? אתה מזדהה עם הדברים שבאת? קודם כל לא באופן אישי, אני לא מדבר בשם של אף אחד, באופן אישי אני לא מסכים עם זה. אני חושב שרק מנקודת כוח כלפי, שאנחנו בעמדת כוח, נוכל להיכנס למשא ומתן ארוך טווח. בעצם מה שדביר אומר שיש שמאל וימין בזה. אני מזדהה עם הדברים האלה שקמה מחאה, יוזמה, אגב, שוב אני לא מסכים, אני אעביר לצופים שאני לא מסכים עם נשים עושות שלום, אבל קמה פה יוזמה, ואנשים בוחרים לצבוע אותם בצבע אחד ספציפי שהיא אומרת שיש פה כל מיני גווני אוכלוסייה ופוליטיקה בתוך העמותה הזאת והמיזם הזה. וכואב לי, כי אני רואה את זה גם בעמותות שאני הקמתי, שיש, אנחנו עושים איזה משהו, ואז בגלל איזשהו מישהו עם עמדה פוליטית, מחתימים את כולנו. זה דבר שאני ממש נגדו, ושוב, אני מברך אותך על זה שאת בכלל עובדת בשביל אז אנחנו עושים פה. דביר ובתיה, אנחנו צריכים לסיים, אז קודם כל הכבוד על המיזם הזה, אפשר עוד לראות אותו, נכון? לא, אנחנו סיימנו אותו. זהו, סיימתם אותו? בתיה, מתי הכנס? הכנס ביום חמישי, באוניברסיטת תל אביב. בכנס באמת ייבחנו חלופות מדיניות, אין פה עמדה פוליטית. וזה פתוח לציבור. זה פתוח לציבור, הציבור מזמן. אז שמעתם, תודה רבה לשניכם. תודה לך.